שנים שלא שמעתי שום דבר ממנה, רק לפעמים ממרחקים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד והיא איננה, והחיים החדשים שלה אין לי מקום. פתאום נכתב עכשיו אמא מסופקת ומגרש את הנופים מתנועים, והיא מוצאת מסדרונות של שקט בעיר שהיא מנזר או בית משוגעים. בנית לך בית, חצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם, לא מתמול. הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. בשבילו את מתאמנת מרוכזת, את מוכרת שואו מן הדברים הכי כמוסים. כי את ליצן, את בולעת אש נועזת, את אישה מגומי שנולדה לקרקסים. והם לוקחים את כל הטריקים שימצא, ואין שום רשת שתציל מי שמאז. גם את יודעת מה מחיר הפירואט שאת עושה שם, שם למעלה בטרפזה. לכי חפשי את אלוהים כל סוף שבוע ותתרפקי על קיר מאבן ששומר פתקים. בסך הכל את ילד שנשאר פגוע, ואת נרגעת רק שערות סביבך דולקים. את בנית לך בית, את חצבת אותו לנצח. אני מכיר אותך מדם, לא מתמול. והכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. יש לך חוזה עם מנהל קרקס. אני נשאר פה, לא החלפתי כתובת, החיים שלי ראי סדוק ומרושם. תחפשי מקלט ממה שאת אוהבת, הישן. הדר מרקס עושה לי את הבוקר.